אני רוצה להציג בפניכם היום תוסף שנקרא סטטוס קולור. מה שהתוסף עושה בעצם זה סוג של העתק מהגרסה iOS 6. מה שהוא עושה בעצם זה לשנות את הצבע של הסטטוס בר בחלק העליון של המכשיר בהתאם לאותה אפליקציה שבה הוא נמצא. את התוסף ניתן להוריד מהסורס של ביג בוס. התוסף הוא בחינם. כמו שאתם רואים, סטטוס קולור, מה שיש לעשות זה בעצם להתקין את התוסף. זה מצריך הפעלה מחדש, לאחר מכן התוסף ייכנס לפעולה, אין צורך להגדיר שום דבר. מה שכן, יש אפשרות לקבות את התוסף במידה ואתם לא מעוניינים, אין צורך להסיר אותו כדי לבטל את האפשרות שלו. כמו שאתם רואים, אני קיביתי אותו רק כדי להראות לכם איך הוא עובד עכשיו. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, יעד הצבע השתנה בחלק העליון בהתאם לאותה אפליקציה שאני נמצא. כרגע לצורך העניין זה הגדרות, אז יהיה כחול. אם אני אכנס למשל לאפליקציה של נייק, אז יהיה פה בצבע אדום. אפליקציה של יוטיוב, כמו שאתם רואים, בצבע שחור. תוסף מאוד פשוט, מאוד קל להתקנה. זהו, מקווה שנהנתם, שיהיה המשך צפייה נעימה.